Hi, welcome to One People, One World. I'm here with a very special guest from Israel. His name is Rabbi Yehoram Sharabi. Shalom, Rabbi Sharabi. Shalom, shalom, uvracha. Shalom, greetings and blessings. He doesn't speak English, so he's going to tell us, and I'm going to translate a bit. Tell us, tagid mashu b'mcha, tagid mashu. Kodem kol, השליחות שלי בחברון. חברון, עיר האבות. Okay. אני רוצה לספר מהמקום הכי נפלא בעולם. Okay. מקום ששם כל התפילות עולות. Okay. He's from the holy city of Hevron, the city of our forefathers, and he wants to tell us about the city and so on, and the place where all the prayers go ahead. טוב, חברון זה מקום שמתחברים. אתה מרגיש פשוט כוחות מופלאים מאברהם, מיצחק, מיעקב. בהתחלה כשבאתי לשם, לא הבנתי מה זה המקום הזה. זרקו עליי מלא אבנים. אמרו לי ש... Abraham, the father of monotheism, brought down into Hebron the idea of chesed, of kindness, not only to himself, but to everyone around him. That the idea of Abraham, served as a beacon of chesed, of kindness, not only for all people, and also the idea that Hebron, or Israel for that matter, represents a channel by which everyone was able to achieve peace and harmony and come close to God, and to connect to God, to be part of it. So let's talk about one Rabbi Tzat Alecha. From the Sipurim, I נולדתי בפתח תקווה. הוריי עלו מתימן. בעלייה שנייה, שנקרא כנפי הנשרים. גדלתי כיתום בעצם. אבא של אמא שלי נפטרה, ואבא לא היה יכול להחזיק אותנו, שלח אותנו למוסדות, לפנימיות. וכמה היית? אני הייתי בן שנתיים. נעלמו שני ילדים מהבית, היינו שלושה אחים נשארנו, אחד נפטר, וגדלנו. אחר כך, במלחמה הכרתי, לפני המלחמה הכרתי את אשתי, קיבוצניקית, עברתי לקיבוץ, הייתה אישה נפלאה, איך קוראים לה? צביה, אישה בעלת חסד, בעלת מעוף, הייתה אוהבת, מעולם לא דיברה על יהודי, כל הזמן רק, מאוד אהבתי את המרגיעה, אישה מופלאה מהקיבוץ, ההורים שלה ניצולי שואה. וכל הזמן הייתה שומעת את הסיפורים על השואה, זה השפיע עליה רק לתת חסד לאנשים, ולא כפי שהם סבלו שם. אז אתה כל פעם... אוקיי, he grew up in he's from Tamar, his parents are from Yemen, and he basically grew up as an orphan, and he met his wife, Tzviya, who was a child of survivors, Holocaust survivors, and every time she heard stories about the Holocaust and so on, about the atrocities that happened in Europe, it only caused her to be more, give more, and be more chesed, and so on. And she was a very kind woman, his late wife. יום אחד הגיעו אליי חבניקים לקיבוץ. שאלתי אותם מי הם. הם עשו שמח, ועם הטנק עשו שם, הרבי שלח אותנו. מי זה הרבי? אני לא יודעת אפילו מה זה רבי. היינו קיבוצניקים. אז סיפרו לי על הרבי מלך המשיח בקראונייטס, ב-770, שהוא ראש בני ישראל, ולא הבנתי מה הם אומרים, אבל לא חשוב. מאוד מאוד, פעם ראשונה שנהניתי מאדם שהוא דתי, איך שנראה,
שמתנהג באצילות, ומתנהג אליי כאילו אני אדם, לא אדם, לא דחה אותי, אלא קרב אותי ושימח אותי, כאילו אני משהו. וקודם כל חשבתי שהם לא סובלים אותנו. He basically, he grew up in a kibbutz, and a Chabadnik rabbi came to see him and told him about that there's a Chabad rabbi in New York that cares about him and loves him and is a Rosh, he's the head of the Jewish people. And it changed his whole outlook on religious people. That he thought that, you thought that the religious people don't like Jewish people or other people. And it changed his whole perspective on religious people. זה שינה משהו במהותי, ראית את הקרבה שלהם, את האמיתיות, את האהבה שלהם, את השמחה שלהם, אף פעם לא ראיתי דבר כזה, חשבנו שהדתיים הם זורקים אבנים. בירושלים, אצלנו זה היה סטיגמה נוראה על הדתיים. ואמרתי, זה שינה לי משהו במהות, הרגשתי פה שאני רוצה להיות חלק מהם. אז הם אמרו לי, אמרתי להם, תגידי, אפשר להיות דתי כמוכם? אז אפשר, אבל אמרתי, כי אשתי לא מוכנה בשום פנים ואופן. פעם סתם שאלתי אותה ככה, מה עם הדתיים? את תהיה מוכנה לדתייה? בשום פנים ואופן לא. אבל זה מצא חן בעיניי. היה לי, אני גדלתי עם אווירה תימנית בבית כנסת של יהדות, כשהייתי בא לחופשים, אז זה ריגש אותי. אבל לא היינו דתיים, פשוט לא היינו. יצאנו מהעניין התורה והדת לגמרי, ולא הכרתי את זה כמו שמכירים אחד שנולד עם זה וחי עם זה. ומאוד מאוד שינה לי עמוק. אמר לי, בוא תכתוב לרבי. אמרתי, אשתי לא מסכים, הילדים לא הסכימו, הקיבוץ לא הסכים. איפה הקיבוץ? במשמר השרון. איפה זה? ליד נתניה, בשומרון. זה בעצם, זה בעצם, he saw the rabbis, the Chabad Hasidim, and you wanted to become close. He saw the love, the excitement, the genuine, and he wanted to become like them. So he asked your wife, would you be interested in writing to the Rebbe? אז כתבתי מכתב, מבקשים ממני לכתוב מכתב לרבי, ואמרו לי איזה משהו, החלטה טובה, אמרתי, החלטה טובה, אז עשו לי את המטבח כשר. הסביר לי שאפשר. אמרתי להם, יאללה, תבואו. וכתבתי לרבי שאני רוצה לחזור בתשובה ולהיות כמוהם, חבדני כמוהם. ולהיות שליח כמוהם, שלוחים הם עשו שם את התניה, כן. ספר התניה, ובדיוק ביקש מהם שם בקיבוץ, היה לקיבוץ שם, והזמנתי אותם לשבת אליי, והם, זה עם אחר, הם עשו שמח כאלה, שאו ורבדו, כל כך שמחו את לבבי. וכתבתי לו שאני רוצה שאשתי לא תתנגד, והקיבוץ לא יתנגד, והילדים לא יתנגדו. זה היה מהר מאוד, פשוט מהר מאוד. טוב, אמרתי להם שאני מפסיק את הבית ספר, הייתי בבית ספר לאומנות, ארטיסט. Yeah. ואני הולך ללמוד תורה, לא יודע איפה. ואשתי בהתחלה, מה פתאום? פתאום הסכים. אחר כך קיבוץ אמר, מה פתאום? פתאום הסכים. הילדים פתאום אמרו, מה פתאום אבא, אנחנו לא רוצים, הסכימו. היה משהו פלאי פה. זה לא דבר רגיל. באמת הלכתי ללמוד. ואתה יכול. So he wanted to learn Torah and said that he was an artist. He left the university and his wife, your wife, your children and everyone agreed, and the Rebbe told him that he should take on one good deed. So he decided to make the kitchen kosher. And that was like the beginning. And everyone agreed, the kibbutz agreed, the wife agreed, the children agreed, and you became, you went to learn Torah. באמת רואים איך שהרבי שולט על הכל. נכנסתי ללמוד תורה, חזרתי הביתה כל שבת, הייתי מלמד את הילדים, מה שלמדתי, את האשתי. פתאום זה נעשה יותר קל. ואז החלטנו לעזוב, ועזבנו לחברון.
So he started to learn Torah, and the kids and everyone saw how beautiful it was and how nice it was. And then it brought a warmth into the house, into the home, I should say. And then he decided to move to Hebron. He used to have a truck. I remember you from 10 years ago. Okay. With a truck. He used to have a water truck. Okay. From Hebron, right? Uh-huh. He used to have a water truck. No, עבדתי שם בחברון בתור נהג של הילדים. He was a bus driver for children in Hebron. היו שם זריקות הרבה אבנים, ואף אחד לא רצה לעבוד. Everyone was throwing stones. והסכמתי לעבוד. Everyone was throwing stones at the children. כולם פחדו. At the children's buses. כן. They were throwing stones at the... הסעות ילדים עם ג'יימסי היה לי. Yeah, bus. והסעתי ילדים. כל מה הייתי מאמיס, והיינו נוסעים דרך האבנים, היו זורקים סלעים עלינו. אבל לא פחדתי, פתאום לא פחדתי. בהתחלה פחדתי נורא. אבל אחר כך לא פחדתי, הרגשתי שיש מישהו מלמעלה מגן עליי ונותן לי כוח וגבורה. So in the beginning he was scared, he was afraid, frightened of all the stones throwing, that they threw big boulders and rocks on his bus with children, the ילדים. Okay. And he felt suddenly that he doesn't have any fear, that someone's protecting him from above. אחר התקופה עזבתי את העבודה הזאת, הם ביקשו ממני, היה חסר מים בחברון, מים חילקו במחלים גדולים, והיה צריך מישהו שימלא את זה עם טראק גדול, מסעית גדולה. ואז אמרו לי, שאלו אותי אם יש לי רישיון, אמרתי להם, כן, מהקיבוץ. ואמרו לי, תעשה טובה ותהיה הנהג של המסעית. אמרתי, אבל הנהג של ההסעות, אמרו, אנחנו ניתן את זה למישהו אחר. לקחתי את המסעית, והייתי מוביל מים במשך 11 שנה. והיו, עם המסעית מים הייתי מחלק הרבה מים. כל פעם הייתי רואה את החיילים, הייתי מעודד אותם, נסיתי גם שליח. הרבי התגלה אליי בחלום, תשנ"ג, ואמר לי, בוא תהיה בחב"ד. אז לא הייתי חב"ד. בתשנ"ב, לא זוכר בדיוק. והחלטתי להיות בחב"ד. היה שם יוסי נחשון, לימדתי מה זה חב"ד, סיפר לי סיפורים על חב"ד, על הרבי. וראיתי ניסים ונפלאות, פשוט בחברון, כל הזמן ניסים ונפלאות, והרבי התגלה. כל הזמן היה מתגלה אליי בחלום ומעודד אותי. וביקש ממני שאני אהיה בחב"ד. See, basically they needed a truck driver. They needed a truck driver to bring water to the surrounding towns in Hebron, and they told you that you should, okay, give up your job as a bus driver, school children, and drive the trucks. You used to drive the truck and deliver water to the surrounding areas, and all the and whenever you used to deliver, encourage the soldiers. And the Rebbe came to you in a dream several times, telling you that you should be a shliach, you should be an emissary, a rabbi, for the surrounding areas, a Chabad rabbi. To become Chabad or become a rabbi. באמת הייתי שליח של הילדים, עשיתי צבאות השם, בל"ג בעומר הייתי עושה תהלוכות בכל חברון, והיה שמח, הייתי מלמד אותם, הייתי רוקד איתם, שמח איתם. זה ילדים של שמחה, זה ילדים של גאולה. הם היו כל הזמן צועקים לגאולה, אנחנו רוצים משיח. תעשה את הגאולה, איך אתה אומר? נגלים. אז יום אחד הייתי במערת המכפלה, הייתי עם רוב הפעילויות שהייתי עושה, היו באים המון לרגל, מלא אנשים. אז פתאום הרגשתי שעוד מעט, הנה עכשיו באה גאולה, והייתי אומר להם, נגלים. הייתי צועק, נגלים, כולם יצאו. לראות מה, איפה? אמרתי, משיח, נגלים, בא, הנה משיח בא. והתחלתי לרקוד. זה היה פלאות, הרגשתי שאני כבר עכשיו במערת המכפלה, ככה הרגשתי את זה. מרוב הפעילויות שלי, כל הזמן רק גאולה, והייתי מדבר ללא הרף, רק הגאולה, נגלים. זה משהו שלא יאומן, בחברון אתה מרגיש את הגאולה, אתה מרגיש, למרות שקשה היה שם. היו יורים עליי, אבל כל הזמן. על המסעית, על זה. היה לי תמונה מאחורה של הרבה, בתוך האוטו מסעית, גדולה, ענקית. אף אחד לא נשאר בגלות.
וכל מי שהיה רואה, אני בעל, היה חושב שהרי בלעדי. יום אחד, ספר... Okay, so he's saying that, okay, that he would go into Hebron and he would organize rallies for the children, and one of the main focuses was the focus of Geula, of redemption. And you felt that redemption in Hebron, and you imbued in the children this love, this genuine love for people, for Geula, for redemption. Not, God forbid, hatred, but on the contrary, you brought children love, and one time you had they used to shoot at you in the van. כל הזמן, היו יורים עליי, ואני אף פעם לא פגעו בי. And it never hit him, and nothing ever happened to him. הייתי עם מחלית מים, הם היו יורים פוגעים בבתים, בי לא. They didn't touch me. יום אחד, yeah. אני נוסע, אני גמרתי למלות, ואני נוסע, אני רואה מחבל עם המוני. מה זה מוני? מוני, אני רואה, פתאום מחבל. אז אני עושה לו, תוריד את הנשק. אז הוא פתאום מסתכל, התבייש, הוריד את הנשק. הסתובבתי, פתאום הוא התחיל לראות על כל החיילים ועל הילדים שהיו שם בתל רומדה. He says, one time he was driving his truck after he filled up the water in the surrounding towns, he saw a terrorist lift his gun towards him. אז אמרתי לו, לא. He told the terrorist, put down your gun. הייתי חושב שהוא חייל. So he put it down his gun and he was ashamed, he was embarrassed. And then afterwards he started shooting at the surrounding areas. ואני אחר כך באו כל הצבא והוא פצע מישהו קשה, המחבל, ואחרי כמה שנים הוא מת, אבל הרגו אותו, צריכו להרוג אותו. שם עד היום מי שבא לתל רומד היה שם איזה מיכל של מים, כולו חורים. היינו מחלקים מים חמים עם קפה לחיילים. וכולו חורים. גם כל הבית היה מלא חורים בזה. השאירו את זה. מי שבא לתל רומדה יכול לראות את זה. ואני שואל את עצמי, איך זה ניצלתי? רק הסתכלתי למאחורה, ואז ראיתי את הרבי. אז הבנתי. הוא פשוט ראה את הרבי והתבייש. הוריד את הנשק. אחרת למה הוא לא ירה בי? הרי זה המטרה שלו הייתה. He saw the terrorist saw the picture of the Rebbe and he actually stopped, put down his gun, but he actually wounded someone very heavily and unfortunately he passed away. And you could see the bullet holes that he shot up all over the area, even till to this day. And he says only the Rebbe was able to save. וככה היו החיים שלי בחברון. כל הזמן מלאים של פעילויות בלי סוף, רק לתת. היינו דואגים שכל פעם יגיעו לחתונות, הסעות. הבן שלי גם היה בהסעות עד שהוא קרא לו מה שקרה לו. וכל הזמן דאגנו שיהיה טוב לאנשים שם. כל הזמן היה הלב שלי רק לתת לאנשים. זה מידתו של אברהם. אבל גם מבחינת הגבורות יצחק, מבחינת חושר יצחק, כי אחרת אי אפשר לתת יותר מדי חסד. אנחנו כל פעם מברכים מגן אברהם שלא יהיה חסד ישמעאל. חסד ישמעאל, אז יהיה קיום לרע כל הזמן. נצחי, הוא רצה לעולם. אבל אז זה בא, ולכן בא יצחק, פחד יצחק, מבחינת לילה ערב, ויהי ערב ויהי בוקר, ולכן אפשר אחר כך באמת שהאור הזה ישפיע בצורה נכונה על כל העולם כולו ויתבספו גרים וכולי, ולא לתת חס ושלום את כל הגילוי לקליפה, והם יחיו לעולם. אז אי אפשר יהיה את כל המטרה האלוקית שבילה המוות לנצח, שלא יהיה רע בעולם. אחרת לא היה, אם היה חסד בעולם לגמרי, מבחינת חסד הגדול לא היה שום דבר. ולכן ראינו שאנחנו מקבלים גם את הכוחות של יצחק, שכל פעולה שלהם היינו רצים אחריהם ורבים איתם ועוצרים את האבנים, עוצרים את בגופנו, רצנו עליהם.
זה פילי פלאות, הם היו יורים, רצנו על העיריות, ראיתי אישה אחת, רצה על ההר לבד ויורים עליה, תתתתה, והיא לא מעניין, תרצה. כל הצבא עשה ככה, חשבו שהם מדבר. הם הפסיקו פתאום. משמיים, ראית? פתאום הפסיקו. זה גבורה מיוחדת. You think that, that besides the chesed that he always wanted to give and being the patriarch of Abraham, which is chesed to give, but the other hand you have the idea of Yitzchak, which is the opposite, which is gvura, which is severity, not to give. And you can see that the combination that Yitzchak was able to control that not everyone gets. You don't give indiscriminately. And only those, and he saw one time a woman who was going running on the mountain, going on the mountain, and the terrorists were shooting at her. And she just kept on going with no fear the army, and everyone thought she was dead, and she survived. No, nothing happened to her. It was the determination that she had, the strong determination. ובכל זאת, גם זה לא מספיק, מכיוון שכל התורה צריך שהיא שמה בחברון, וזה בשפע. או עם מערת המכפלה, אני עשיתי שמה כולל בשך שנה, שכל יש חסידות של דבר מלכוס. ראינו שכל יום יש, לא רק התפילות כמובן, אבל כל הזמן יש שם המון ישיבות בפנים המערת המכפלה. אנשים אוהבים ללמוד, אנשים מלאי תורה. זה כל התורה שבעצם יביא את הגאולה. He said that he started a kodo, a study house, in the house of the Machpelah, the cave of Machpelah, which is the house, the place which the forefathers and the parents are buried in Hebron. And everyone is learning, studying Torah over there. Everyone's learning Torah. People want to study. They want to connect to God. This is the Torah which will bring the Geulah, which will bring the redemption. Let's talk about redemption. What's Mazen redemption? Mazen Mashiach. Mazen Geulah. Mazen Geulah. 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 Ze Geulah im Aleph. עיקר העבודה שלנו זה גאולה. נתנו לנו הרבה שנים, אלפי שנים, כדי לפעול בעולם שינוי. להפוך את העולם דירה בתחתונים. שכל העולם הגשמי הזה, שלא יכול להכיל אלוקות, לא יכול להכיל אלוקות, שיש בו טוב ורע מאז החטא של אדם הראשון, אנחנו, נשמות ישראל, יורדים למטה, ומבררים את העולם הגשמי. מוציאים את הטוב ומפרידים את הרע, על ידי עבודתנו. שעיקר עבודה בסוף נעשית על ידי משיח, בסוף כל הדורות, שבילה מגד הנצח, אבל כל העבודה, בעצם כל אחד יש לו חלק בעבודה לעשות משהו בתחתונים, דירה לקדוש ברוך הוא בתחתונים. גם גויים יש שם עבודה. גם גויים, אבל עיקר העבודה היא על ידי תרי"ג מצוות של יהודים. וגם בשבע בקיום מצוות. התורה מצוות, בשבע מצוות. נוח במיוחד שמצווה עלינו לחוף אותם, ובדבר העניין הזה שאנחנו עושים, כמובן, שחופים את הגוי, אז אנחנו פועלים גם כן, אז אהפוך אל עמים שפה ברורה, שכם אחד לעבוד את השם, שגם הם יעבדו את השם בשלמות, כי זה כלי. הם מכינים את עצמם לכלי לגילוי הזה, אז אהפוך. כי גם עליהם יאיר אור הוויה. That the what's redemption, what's Geulah? Geulah and Golus is just an Aleph. It's the idea of refining. Okay. Refining the world, making the world a dwelling place. We as Jews have the ability to refine the world, to make the world, and to bring about the goodness and everything. Because right now it's mixed. Between good, evil and good are mixed together, and the idea is to bring out the good in everything, and even non-Jews have that non-Jews, Goyim, have that responsibility to partake in that mission, to make the world a dwelling place, and to bring out the goodness that exists in the world. אז העולם יגלה את מהותו, מה שלא יכול היה לפני כן, על ידי עבודת של בני ישראל, שיזכחו ויבררו את העולם. אז יהיה משמעות אחרת, שמיים החדשים, הארץ החדשה שכן,
יהיה כבר עולם אחר, עולם נצחי, עולם נעלה יותר. לא שהעולם לא יהיה, אלא שהוא יגיע לדרגות נעלות יותר, יתגלו כל מעיינות התורה, יתגלו, העולם יכיל, יוכל להכיל גם את הסודות הכי נעלים, שעד עכשיו היו כמוסים ושמורים אצל הבורא, אז נוכל גם להכיל את זה כבני אדם, בגוף יהודי, והעולם יכול, גם גויים ילמדו, אבל העולם יכול להכיל את הגילויים העצומים, לדעת את השם, ולא, כתוב, מלאה הארץ דעה את הוויה, כמים לים מכסים, ולא ידעו אשת אחיו אלא אלא מה בוא נדע את אחיו, אלא ידעו אותי מגדולם עד קטנם, בגלל שכל העולם מתמלא בדעת, ומשיח ילמד את כולם, לכן חשוב. Okay, so he's saying that the world will come to fruition. The world will realize itself. Everyone will realize the one and only God. Jews will study, non-Jews also will study, will know God. But the world as we know it will cease to exist. Only goodness and only positive. And all the mishigas, all the craziness that exists will cease to exist. כל המחבדים לא יהיה מחבדים, הם יעזירו את היהודים. כתוב שלא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. משיח ילמד את כל העולם כולו, איך לנהל. הוא יפיץ תורה אמיתית, יחזרו המשפטים, יחזרו. אבל לא יהיה גם ירע, לא יהיה יצר הרע בכלל, אז לא יהיה רע בעולם. כל המטרה תהיה עבודה אחרת בימות המשיח. כדי להביא לשלמות האחרת שבתחיית המתים, תחיית המתים, גילוי אור אינסוף עצמות הבורא פה למטה בתחתונים, דירה בתחתונים. שכח, we just want to finish off, that the world will come to fruition whereby everyone will see the divine light, ואוהי השם המלך על כל הארץ, ואינו יהיה השם אחד לשמוע אחד, and the world will come to fruition and our job, our task will not be to bring out the goodness in everything, it'll only be good. So it'll be a different service. Today the service is the challenges, to overcome the challenges, and to see the goodness in everything and to bring out that goodness. Mashiach will come, there'll only be goodness and only be light, and therefore they won't have to go through the challenges of today. כולם צריכים להיות בשמחה. כי כבר התבשרנו בשורת הגאולה של הרב מלך המשיח. עכשיו, עכשיו, עכשיו התביעה, הגיע הזמן, גאולתנו, אנחנו רוצים את מלכנו פה איתנו, כולם על ענני שמיא לארץ הקודש, לעיר הקודש, ירושלים, לקודש הקודשים, ארץ הקודש, אנחנו כבר צועקים עד מוסאי, אי אפשר יותר, מבקשים, מתחננים מהבורא, תן לנו את מלכנו, את הרבי, שיתגלה ויקח אותנו ויושיענו, יפדה אותנו מכל הצרות שלנו, עם ישראל כבר יש צרות, כמה צרות אפשר, כמה גלות אפשר, מספיק. השם הוא נהנה מהגלות, אסור לצאת ביותר. אנחנו צריכים לתבוע את הגאולה, כי זה המהות שלך, של יהודי. יהודי צריך להיות במצב וברצון לדבר אחד, גאולה. נגלים, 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 נגלים. כי המלך, יחי. I want to thank you for your time. And then he says everyone has to be besimcha, means joy, and has to live with geula, with redemption, because ultimately a Jew it has to bring it is not his natural habitat in geulus, and he has to demand and beg for Hashem to bring about the geula, bring about redemption, and bring peace and love to all people, and the world should cease, as we know it, all the evil and all the craziness that exists should cease to exist. We should see the Rebbe and Moshiach Tzidkeinu, Moshiach Tzidkeinu. אז מה לצחוק פינו? איזה צחוק! שמחה מהצחוק ובכי, איזה יופי, הגיע הזמן הזה! תודה רבה רבי שרבי. חברון ואהבה, יחי המלך, נגלים, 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 יחי אדוננו מורנו רבינו מלך המשיח, לאילו מברך!